קבוצת אומנים סורים אקטיביסטים בשם העם הסורי יודע את דרכו, החליטה להצטרף ללחימה באמצעות אומנות. סדרה של כרזות מחאה מטלטלות פרי יצירתם מוצגת מהיום בתערוכה במכון הטכנולוגי בחולון. התערוכה מאפשרת לראשונה בישראל לבחון את המציאות הפוליטית בסוריה מנקודת מבט פנים סורית ובניקוי ערכי העולם המערבי. מומלץ. התערוכה מציגה מהיום ועד ה-14 במרץ, בימים א' עד ה' בשעות 10 בבוקר עד 6 בערב, בפקולטה לעיצוב המכון הטכנולוגי חולון.